כן, לא צריך מהר מדי, אתה טוב. בוקר טוב חברים, אז היום בעצם קיבלתי את ה-390 R לעשות איתו טיול אמיתי, לא סיבוב ככה בסינגלים, בקטנה, שבאמת היה מאוד מאוד מענה ומאוד התרשמתי ממנו, אבל היום אני בעצם יוכל להרגיש אותו בכביש, שזה מבחינתי מאוד חשוב, כי כשאני חושב על ה-390R אני חושב על כלי כניסה לאנשים שעדיין לא נכנסו לשטח ורק מתחילים את הרכיבות שלהם גם בכביש, ומחפשים איזשהו כלי שייתן להם את כל העולמות. אז היום בעצם אנחנו נלך, גם נרגיש קצת את הכביש, גם נעשה איזה מסלול שהוא אמור להיות טיפה מאתגר, אני מקווה שילך לי בו טוב. הצטרפו אליי חברים, אנחנו נתחיל בבן שמן, וזהו חברים, בואו נתחיל. הדבר הראשון שאני מרגיש בתור התחלה, אני כבר מרגיש שהמנוע הוא סינגל, זאת אומרת, די מהר מרגישים את אפשר להגיד רעידות. עכשיו אני לא יודע, אני זוכר שאני קניתי את ה-390, כנראה שגם אז הרגשתי איזה שהם רעידות. העניין כשאתה רק נכנס לתחום, אתה לא מכיר את כל העולמות, וכשאתה לא יודע, אז זה פחות כואב. להגיד לכם שעכשיו כואב לי, זה לא כואב. אבל לעשות רכיבות ארוכות, כשאני עם מנוע סינגל, זה פחות נעים. אם עכשיו הייתי צריך לעשות 1.5 שעה נסיעה לשטח, אז זה היה מעייף אותי כנראה. אי אפשר להתכחש לזה. מצד שני אני מרגיש שהמהירות שיעות גבוהה. כמו שאתם רואים אני יכול לעקוף בכיף מכוניות. אני לא מרגיש שהוא מתנדנד לי, אין פה רוחות כרגע, אבל הוא יושב טוב. מחפש עכשיו לנסוע עם האופנוע הזה נסיעות ארוכות מאוד בתדירות גבוהה, אז כנראה שעדיף אולי מנוע טווין ולא סינגל. העניין הוא שיש פה טרייד אוף על השטח, כמה שטח אתם רוצים בתכלס. אני נגיד ביום יום שלי נוסע באזור ה-120-130 קמ"ש, לכן אני לא מרגיש שפה חסר לי. לא יודע, עכשיו אני כאילו לא מרגיש את הבעיה עם המנוע סינגל, זה סבבה לי לרכב ככה. המגן רוח מגן עליי סבבה לגמרי, נוח לי עכשיו, כאילו הרוח לא מציקה לי. יכול להיות שהגודל הוא יפריע בסיטואציות מסוימות, כאילו לי הוא לא יפריע ברכיבת השקה, אני לא יודע, יכול להיות שגם היום אני ירגיש שהוא לא מפריע, אבל כשיושבים אז הוא כן מכסה הרבה שטח, ובתכלס שחושבים על זה, האופנוע הזה הוא אופנוע כלי כניסה. עכשיו עוד פעם, הוא צריך לספק את כל העולמות בכביש שאנחנו רוצים שיהיה לנו נוח, מה קורה בשטח. אז מי שישב בשטח, יכול להיות שהמגן רוח בסיטואציות מסוימות יציק לו, יכול להיות שיהיה מאובק או עם בוץ ויחסום את הראייה. ראיתי באינטרנט כל מיני מגני רוח יותר קצרים, אז למי שזה ממש יפריע יש פתרונות. אני הרגשתי שהמתלים רכים לי מדי, בדקתי את הסטינג שלהם וראיתי שהם הסטינג הדפולטיבי 15-15 מקדימה. בעצם מה שעשיתי, אני הקשחתי, העברתי למצב ספורט ל-10-10, בעצם הקשחתי את הבולמים והעטתי את הריבאונד. קיבלתי אופנוע קצת שבור, כמו שאתם רואים הידית ברקס שבורה. הכידון פה מרגיש לי קצת יותר קרבי, יכול להיות שאני טועה, אבל יכול להיות שקצת סיבבו אותו, ואז הוא הופך להיות כאילו יותר קרבי לשטח. פתיחה ברמזור, אני מרגיש מן הסתם את ההבדל של אופנוע גדול, אבל הוא מאיץ יפה. אני באמת מאמין שרוכב מתחיל עם הנתונים האלה מחלה. באמת אחלה, אני יכול לשייט במהירות של 110-120 קמ"ש בכיף, וזה לא מציק לי. אין לי ספק שה-CF בכביש מרגיש שהוא יושב קצת יותר נעים, בגלל שהוא מנוע טווין ולא סינגל, אז מן הסתם בכביש הוא כנראה ירגיש קצת יותר חלק, קצת יותר נעים. אבל השאלה, מה הטרייד אוף? ואם אנחנו רוצים כלי שהוא יותר קרבי לשטח, אנחנו נצטרך לעשות איזושהי פשרה. ואז השאלה, כל אחד צריך לשאול אותו, את עצמו, מה יותר חשוב לו, מה הוא מחפש כרגע.
הוא רוצה להיכנס לשטח ולעשות משהו קליל, או הוא רוצה להיכנס לשטח ובא לו להעז ולנסות ולדחוף. טוב חבר'ה, אנחנו מתחילים פה בבן שמן, בעצם במצפה מודיעין אנחנו. יש איתי פה את יוני, האלוף, ואת גילי. גילי בעצם יוביל אותנו היום. מסלול שתפרתי משתי מסלולים שעשינו בעבר. כל מיני מקומות שהייתי, יש סרטונים עליהם, אולי אני אוסיף אותם פה כזה למעלה, את שתי הסרטונים אחד אחרי השני, אם תרצו לראות. וזהו, בואו נקווה שאני אשאר שלם, שהאופנוע יישאר שלם, ושיהיה לנו כיף. יאללה, בואו נתחיל. יאללה, אנחנו נתחיל פה איזה מסלול קליל. הופה. יש פה כל מיני ככה, כמו שאתם רואים, סלעים קטנים, קריצות וזה, אני רק מתחיל, אז עוד בלי חימום, רגע שנייה נתחמם קצת. אוקיי. מרגיש. אוקיי, סבבה. יכול לקפוץ. צריך קצת להתרגל לאופנוע. אני יכול להגיד מה קשה לי, אבל עד שאני לא מתרגל לאופנוע זה קצת לא פייר לבוא ולהגיד, כי אולי הבעיה פשוט אצלי. אבל אני עדיין מרגיש קצת שאני צריך טיפה כוח. אבל אני איכשהו עוד להתרגל להילוך הנכון לכמות גז שצריך לתת. הופה. אני מתחרע איתו, אני רואה. אני די סומך עליו. מה אנחנו עושים פה, אינדורו? איך הוא ירד את זה? כן, איך הוא ירד את זה? זה לא נראה כזה כלום, זה נראה פה וואחד מדרגה. אוקיי, אולי עדיף שאני אכבה פה את המנוע. אני לא רואה סיבה להיות פה עם מנוע מונע. אוקיי, הופה. יש פה ממש... אוקיי. אוקיי. אוקיי, זהו, עברתי את זה. הופה. אוקיי, זה העלייה שעשינו עם חב"ד. הופ, נחבא. נחבא לי. הילוך שני הייתי, איכשהו נהייתי ראשון. בוא ניקח מפה. פה בעצם הרגשתי שהיה חסר לי כוח. הופה. אוקיי. ירדנו, בואו ננסה לעשות את זה עוד פעם. זה קצת מפחיד שזה אופנוע שאני לא רוכב עליו ברגיל והוא גם לא שלי. יפה, עליתי אותו. הילוך ראשון, נתן לי מה שהייתי צריך. נעשה עוד אחד. צולם. צ'יפס. יוני בא לעלות פה את המדרגה. אוקיי, בא מהצד.
חיה רעה. יפה. עבודה יפה. איי. עכשיו אתה מבין? במקום שהם יהיו מרוכזים שעליתי, הם יהיו מרוכזים שנפלת, הבנת? לחצת על הקלאץ'? איזה גנוב. ירד. הופה. אני רואה שגילי לוקח מימין. כן. יש שם כאילו אמבטיה ואז עלייה. אוקיי. הילוך ראשון. לא נכבה לי, הכל היה שם טוב. האופנוע נתן פה עבודה יפה. באמת הוא... קרבו אותו לאינדורו מהאדוונצ'ר. זה פה האמבטיה שגילי קודם נכנס אליה, אתם רואים? בעצם עולים, ואז יש את האמבטיה ואת המדרגה. אין פה מומנט, אין פה כלום, מאוד קשה, אז בעצם זה או לקפוץ פה כמו איזה נינג'ה, כמו חבאז כזה, או איכשהו להתחיל נסיעה. הופ. אני הולך לעזור לגילי. אוקיי, את הדרך הזאת עוד לא ראיתי מישהו לוקח, אבל בסדר. יאללה. טוב, פה יש לנו איזה קטע עם קצת מדרגות, ממש בקטנה. ואני יודע כבר עכשיו 390, אז זה אוכל את האזורים האלה. הופה. אוקיי. יפה. אני כל זה עם הילוך ראשון. מפחד שהוא לא פתאום יחבל לי. טוב, תראו, פה ימינה. את הסינגלים הוא משטח. הוא פשוט כיפי בסינגלים. אז שכן, צריך לבדוק אותו קצת בפתוח. נעשה פה אלפנט בשביל להרגיש אותו. רגע. אחרי שנפלתי עם האלפנט עם האינדורו בשקה, עכשיו אמרתי אני אעשה אותו יותר עדין. אבל אני רגע 3, 1, 2, 3, פה 4, פה 2. אני סוגר 4, 2. אני סוגר כי אני מרגיש שהוא רך לי מדי מקדימה, וזה היה לי סבבה בסלעים, אבל זה פחות סבבה לי אם אני רוצה להרביץ. אני צמוד אליך לא לעשות טעויות. אני לוקח את הימין, אני אנסה לעשות את זה בשני, אני מקווה שיהיה לי פה מספיק כוח. אין מספיק כוח, נכבה לי. הייתי צריך פה ראשון. אוקיי. במצב כזה אין לי ברירה אלא לחלץ לאחור. אוקיי. יאללה, יוני נותן בראש. יפה, קצב טוב, בדיוק בין הסלעים. תן, יפה. הלאה, קל.
אני אנסה את זה בהילוך ראשון, כי קודם הילוך שני לא הלך לי. אני מרגיש שעם הראשון הוא מחליק לי קצת יותר. אוקיי, אנחנו אמרנו לגילי שהקטע הזה יותר קשה ממה שאנחנו עשינו, כי אין פה אחיזה. בוא'נה, פה יותר קשה. אני אומר לך, נו, בהצלחה. הסיכוי שתיפול פה יותר גבוה משתיפול שם. לפעמים מה שנראה קשה הוא יותר קל, ומה שנראה קל הוא יותר קשה. תראו את האחורי. אין פה אחיזה. הופ, הופ, הופ. צלע על האחורי. אוקיי, רגע, אני איתך, אני בא איתך. פה מעט מלחמה עם אחיזה. כמו כלום. עכשיו תראו את המדרגה. זה נראה מפחיד, נכון? זה נראה מפחיד. העניין הוא שבאים במהירות, יש פה קו שממש עולה, אולי יש פה איזה בקע קטן, אבל המהירות היא ממש, הבולמים והזה, יהיה פה קפיצה קטנה, הבולם יספוג את האבן הזאת ופשוט עולים עד למעלה. מה שצריך לעשות זה לבוא עם גז, לא חזק מדי, אבל גם לא חלש מדי, להיות מוכן טיפה עם קלאץ' למקרה שתצטרכו את זה, וזהו. אז גילי עכשיו אוגר כוחות. הוא השתכנע לעשות את הקטע הזה. אני מניח שהדופק שלו עכשיו על 200, אבל תזכרו מה אני אומר לכם, הוא יעלה את זה ואתם תראו אותו למעלה, אומר וואו, זה הרבה יותר פשוט ממה שחשבתי. גילי, מעולה גילי, מעולה, אתה בקצב, אתה טוב. חיה רעה. ראיתם איך הוא עלה את זה? זה הרבה יותר קל פה. מה אמרתי לכם שהוא יגיד? Put your loving hand out, baby. אמרתי לכם. זה האדרנלין. יאללה, גסגס למעלה, גסגס. האמת, הדופק בשמיים, אחי, הדופק 200. אבל מה אתה אומר? הרגשת את המדרגה באמצע? כלום, נכון? זה מרגיש חלק. כביש 6, אחי. הבולמים? פה מלחמה. בדיוק. אז לא תמיד מה שנראה קל הוא באמת קל. לפעמים צריך להעז, וכשיש את הטכניקה דברים הופכים להיות יותר קלים. בעצם מי שמתחיל עובד יותר קשה, ולכן נופל יותר. ומי שיש לו את הטכניקה מצליח לדלג על הדברים הקשים, לעשות אותם נכון, ובעצם הכל הופך להיות פתאום יותר פשוט. יאללה, בואו נמשיך. הלאה, יוני. אני מתחיל פה מאפס. רגע, צריך פה מומנט. הופ, וואי. לא יודע מה תפסתי. לא יודע מה תפסתי, אבל הנה עוד פעם, הילוך שני פשוט נכבה לי. טוב, יש לנו פה את העלייה ממול, גם עשינו אותה עם חבאז. אני אז באתי עם ה-890, הילוך שני. אולי אפילו, כן, הילוך שני לדעתי, אולי אפילו שלישי. באתי, אבל לדעתי שני יספיק לך פה. צריך פה מומנט. שאלה איך ה-390, איך אני אצליח לעשות את זה איתו. יאללה, לך על זה. יש צילום, לך על זה. לך על זה, יוני. צריך שם מומנט. יפה. נתחיל את השני. נחבא לי והייתי פול גז. עכשיו יכול להיות שאני צריך לשנות לו את הטרוטל לאוף רוד. אולי אוף רוד לא היה נותן לי פה כוח, אני לא יודע, אבל אנחנו ננסה את זה עם אוף רוד עכשיו בשני. הוא פשוט אין לו כוח, אני בפול גז, והוא נגמר. איזה פודרה. נו, הכידון על הנעל.
הכידון על הנעל, יוני, בוא תעזור לי. הכידון תופס לי את ה... הכידון תופס לי את הנעל. כן, אתה שומע איך הוא פשוט נתפס ונחבא. אני לא מצליח. ההילוך שני ופול גז. ומצב אוף-רוד. יש לנו את יוני עכשיו, עם ניסיון באינדורו גם. וואלה, יש מצב שהוא יעשה את זה יותר טוב ממני, אז ניתן לו צ'אנס. בעצם הוא יעשה את העלייה פה, בעוד רגע. אני עכשיו בדיעבד שאני מפה, אני רואה שהנתיב הימני נראה פחות פודרתי מאשר השמאל, איפה שלקחתי. ולכן אני אנסה פעם הבאה, נראה לי, לקחת מפה. אני אנסה עוד סיבוב, שאני הפעם מנסה מהנתיב הזה, מהנתיב פה. אתם רואים? לא יודע אם מצליחים לראות את זה, אבל הצד השמאלי הוא מאוד פודרתי, הצד הימני הוא הרבה פחות. אני לא יודע מה יוני ינסה, אני אמרתי לו שנראה לי הנתיב הזה יותר טוב, בוא נראה מה הוא ינסה, אבל אני מראש נכנסתי לפודרתי יותר, כי האמנתי יותר באופנוע. אני אתן ליוני ואחר כך גם אני אנסה פה מצד מהקוליס הזה. נראה שהוא לוקח את הנתיב שאני אמרתי. כן, הוא לוקח את הנתיב שאני אמרתי. יפה. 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 אני אנסה את הנתיב הימני הפעם. עדיין נכבה לי בסוף, אבל עליתי. זה יותר פשוט. טוב, אז הפעם אמרתי ליוני שיקח את הקוליס היותר קשה. בואו נראה איך הוא מתמודד איתו. הקוליס הימני. בואו נראה איך יוני מתמודד איתו. אני רואה שהוא עוד פעם בא מימין שלו, אבל... סליחה, משמאל שלו. יפה, הנה, הוא נכנס לשמאל. נכנס, הופ, הופ, הופ. וזה... זה מה שפחדתי שיקרה לי, בגלל זה אתה לא יכול לתת הרבה גז, נכון? כן, תכניק באמת. יאללה, בואו ניקח את הנתיב הקצת היותר פודרתי, הקצת יותר קשה. בואו נראה אם הוא... אני מניח שהוא יעבור במהירות קצת יותר איטית, כדי לא לאבד עוד פעם שליטה. יפה, יפה. אבל הוא עדיין לקח את השמאל. עשית רמאות קטנה, אבל לא משנה. נתת עבודה יפה. הוא החליק לי, ראית? כן, החליק, תיקנת יפה. קיצר חברים, זה מה שאנחנו מצליחים פה עם האופנוע. אז קחו בפרופורציות. גם לא לשכוח את המתחרים. אתם חושבים שהמתחרים יעשו את זה יותר טוב? אני לא יודע. יאללה, ממשיכים. פה סינגל שפעם ראיתי את... איך קוראים לו? את גלעד לוקח. אוקיי, סבבה. בואו ניקח פה ישר, אבל תקשיבו, אתם מכירים את העלייה, לוקחים אותה משמאל. מתחילים בימין, ושם בסיבוב למעלה נצמדים לשמאל. או הולכים מהסלעים. החליק לי. ברח לי לניוטרל. יפה, בוא תמשיך למעלה, יוני. מרגיש שהוא עוצר לי את הגז ואני לוחץ על הקלאץ' כדי שהוא יתקבל. לא ספג לי את זה טוב. הוא לא סופג לי את זה טוב. ניתן לו פה 1, 2, 1, 2, 3, 4. אני אחזיר אותו לדיפולט. כי הוא אמור לספוג את זה טוב. הוא פחות אוהב שאני בא לו פה מהר.
הופה, איזה הצלה. העיף אותי הצידה. הופה, נגייץ את השטח יופי יופי. יש לי פאנצ'ר? תגידו, מקדימה? תן לו, שיהיה 30 יפה, אתה רואה את הבניין הזה? אבל עד שנגיע. מי היה מאמין שנגיע לעופר אבניר לתקן את הפאנצ'ר של KTM? בואו נראה איך החבר'ה פה מתייחסים לכלים הכתומים. טוב חבר'ה, אני פה אצל אדריאן. אדריאן, אתה רוצה לעשות שלום לחבר'ה? היי חבר'ה. אז האופנוע, אנחנו אצל עופר אבניר פה מאחורה, אצל אדריאן. כנראה שיש לנו פאנצ'ר, שזה אחד הדברים שהכי הטרידו אותי בתחילת הטיול, כי וואלה, 390 הקודם היה עם ג'אנטים מצוקים, פה יש פנימיות. הבחור פה יפתח עוד מעט העניינים, נראה אם באמת מה היה צביטה, מסמר, נקווה שמשהו פשוט, ואני אעדכן עוד מעט. יש לנו פה עוד איתי שמטפל לנו פה בפאנצ'ר. אז אני האמת, מההתחלה שהתחלתי לרכב הייתי עם כלים שהם טיובלס, לא באמת הייתי צריך להחזיק לא כלים להחליף, אני גם לא באמת אף פעם עשיתי את זה. זה משהו שמי שקונה את הכלי הזה יהיה חייב להחזיק כלים ויהיה חייב לדעת לעשות את זה בשטח, כי אי אפשר על כל פאנצ'ר להגיע לפאנצ'ריה. בכל זאת, אני פה בנסיעת מבחן, אין לי פה גם מקום לשים את הכלים וגם אין לי את הכלים, אז אני סופג לקפוץ למוסך ושטפלו לי בו בצורה פרמיום, 5 כוכבים. זה התרכז אליו. זה החור. עכשיו זה חור שקורה מצביטה? ממה זה קורה? או מקוץ. התאי שלנו פה יש לו אותי. את הפנימית סוגרים שהאום הולך לפקק. לא שהאום הולך לג'אנט. אם הוא הולך לג'אנט, הפנימית נקרעת. אם הוא הולך לפה, היא עדיין קצת גמישה ויכולה להיכנס ולזוז. ופה שמאלה לפני השאר. מכיר. פה שמאלה. ללא ספק עם ה-890 אתה מרביץ בהרבה יותר ביטחון. עם זה אני קצת חושש, אני מרגיש שהבולמים, למרות שיש להם מהלך טוב וקוטר סבבה, לדעתי הקוטר הוא 43, מהלך 230, למרות זה אני מרגיש שבמהירות גבוהה ה-890 אני מרגיש עליו הרבה יותר בטוח. פה אני מרגיש שאני, משהו יפתיע אותי, אני יכול קצת לעוף, יותר נזהר. זה כמו כלום. ועשיתי את זה איכשהו עם זה שהתיישבתי תוך כדי כמעט. יפה, אין עליך יוני, אלוף. המשכתי. קצת הרסת לי את המומנט. הכל טוב. פה יש לנו רגע, נכבה לי למרות שאני עם פול גז. אוקיי, אני עליתי.
חכה רגע, אני אעצור פה. שליטה יפה, אנחנו יורדים פה מהירידה פה. טוב, חכה, תן לי טיפה מרווח. יאללה, רד. יאללה. פה הירידה תהיה טיפה זהיר, יש פה קצת כזה. לא משהו שה-890 לא אוכל. תגיד לי שאתה איתי. עוד תבוא מוכן ידידי, איפה שאני עכשיו תבוא מוכן. אוקיי, לי הוא נכבה. חכה שם, חכה, אל תעלה את זה, רוצה לבוא לצלם אותך. כן, חכה רגע, תן לי לעצור על הסלע. חכה רגע. כן, לא צריך מהר מדי, אתה טוב. תמשיך, תעלה את זה. יפה. הופ. יפה. הופה. יפה. עוד מעט יש לך שמאלה אחרי הגדר. עוד שאפשר גם מפה אולי מימין. אוקיי. יפה. איזה טעות שבאתי צמוד. לחיצה קטנה וגז עולה את המדרגות. טוב, בגדול יש לנו פה מדרגה. הנתיב הוא כמו שאתם רואים, יש פה אפילו איזה סימן של פרפור של צמיג. זה נראה שפה הנקודה יותר מתונה. אלוף. הפעם הקודמת הייתה יותר טובה. הופה. אוי, פגעתי בגחון, אוי. הוא מקפץ לי המון, אני חייב. הריבאונד שלו חזק לי מדי עכשיו. אוקיי. בוא נראה מה.
הם קירבו אותו לאינדורו. כן, אסף חיה. כן, הוא מקפץ לך, הוא לא מתרגש מה... אוקיי. הופה. אתה איתי, כן? וואי, הריבאונד פה מהיר מאוד. סתם התעצלתי. הבאתי מברג להעט אותו, אבל לא... אוף. הופה. קפוץ סתם את הדרופ. חכה, שאני אראה אותך. קפוץ את הדרופ. קפוץ. יוני. איזה רכיבה הבאת לנו? סיימנו, אחי. זהו? כן. טוב, חברים, אז יאללה, סיימנו את הטיול. כמו שרציתי, לקחנו את ה-390 אדוונצ'ר לקטעים מאתגרים, בגלל שהרגיש לי שהוא יותר מתאים לסינגלים. עשיתי את הפתיחה בכביש. אני חייב להגיד שבתור התחלה הרגיש לי באמת הצילינדר אחד, ובעצם תוך כדי הנסיעה לאט לאט זה פשוט נעלם לי. הרגשתי שמהירות שיוט של 120 היא אחלה. אני יכול להגיד לכם שאפשר להגיע גם ל-170 עם האופנוע הזה, מחברים שסיפרו לי, בוא נגיד ככה. המהירות שיוט באמת נוחה, זאת אומרת צריך לזכור שהאופנוע הזה הוא אופנוע למי שנכנס לשטח, בדרך כלל אנשים עם רישיון A1, לא בן אדם שבא מהאינדורו עכשיו רוצה להתחרע עם אופנוע אדוונצ'ר, ולא לבן אדם שבא מאופנוע עם מנוע 600 או 1000 סמ"ק ועכשיו רוצה לרדת לכזה. זה אולי יהיה פחות מתאים כי יהיה מורגש, החוסרים יהיו מאוד מאוד מורגשים, אבל בן אדם שרק נכנס לשטח, שזה אופנוע ראשון שני שלו, פשוט לא ירגיש בכלום, כי הוא לא יודע איזה דברים אחרים יש בכלים גדולים יותר, ואני חושב שזה מחיר ששווה לשלם בשביל שבתחילת הדרך יהיה חוויה מאוד טובה מהשטח. עכשיו עוד פעם, לא בדקתי את ה-CF 450 שהוא כביכול המתחרה הישיר שלו, וממה שהבנתי ה-CF עם מנוע טווין, ובעצם בכביש ירגיש סביר להניח אפילו עוד יותר נעים. אז אולי אם חושבים על נסיעות מאוד ארוכות, אז אולי באמת ה-CF יש לו משמעות יותר חזקה, אבל אם הנסיעות היומיומיות שלכם הם 20 קילומטר לכיוון, אז וואלה, האופנוע הזה עושה את העבודה. מרגישים איתו סבבה ב-120 קמ"ש, מוסיפים לו סבל, מוסיפים לו ארגז, הוא הופך להיות כלי ליום-יום, ובסוף שבוע מורידים את הדברים ונכנסים לשטח. בשטח, חיסרון בולט, לא אמרתי את זה בתחילת הסרטון, אבל זה החשש הגדול שלי וראיתם שזה קרה, פאנצ'ר. לדעתי רוכב שנכנס לשטח, גם ככה יש לו מלא הוצאות, קשה עכשיו גם ללמוד את כל הקטע שלה, להחליף גלגל ולהחזיק את כל הכלים ולסחוב אותם עליך. זה אומר להחזיק פנימיות, לפחות פנימית אחת, ברצוי 2 פנימיות, להחזיק את הכלים לפירוק של הגלגל, להחזיק את הכלים לפירוק של הצמיג, סבון, עניינים, כל מה שצריך לדעת מסביב. עכשיו, יש שיגידו, תשמע, יופי, ככה אתה לומד. הנה, אני איתי, מההתחלה עם טיובלס, ווואלה, לא יודע להחליף צמיג. לא יודע להחליף צמיג, כי אף פעם לא הייתי צריך. אבל זה שאף פעם לא הייתי צריך זה עניין, כי אם אף פעם לא הייתי צריך, אז כנראה שהטיובלס עושה את העבודה טוב. בחרו פה לשים טיובים בפנים, ולכן צריך לקחת בחשבון שמי שקונה את האופנוע הזה חייב לדעת להחליף פנימית, כי אם זה קורה לכם במדבר וביום שישי אין לכם מי שיחליף לכם והלך הטיול, חייבים לדעת להחליף. מבחינת המתלים הרגישו לי רכים יחסית. זה היה נוח בקטעים מסוימים שרציתי לטפס מדרגות ואולי בקפיצות מסוימות זה עזר לי, אולי בווילי זה קצת עזר לי. היו קטעים שהרגשתי שהקפיצים פשוט רכים לי מדי.
מה שאומר שפה באופנוע הספציפי הזה אי אפשר לכוון פרי-לוד, אלא רק קומפרשן וריבאונד. אי אפשר לכוון את העומס קפיץ, ולכן אם מישהו ירגיש את החיסרון הזה, האופציה שלו זה להחליף קפיצים באופנוע, תלוי מה המשקל שלו. בנוגע לבולם האחורי, היה לי רך עם ריבאונד מהיר, אני התעצלתי, אני יכולתי להאט את הריבאונד וזה היה מקל עליי בקטעים האחרונים של הסלעים. הרגשתי את התחת, כל הזמן מקפיצתי חזרה, פשוט התעצלתי, כבר חם לי ורציתי לסיים, אז לא הלכתי לסיים, ידעתי שאין לי עוד הרבה לסיום, אז לא הלכתי לכוון. בשטח הוא מדהים, תקשיבו, הוא מדהים. זה לא 890, ראיתם את העלייה שם שהתקשיתי וגם אפילו יוני היה לו קשה אחר כך. אנחנו לא אלופים, אבל בואו נדבר תכלס, האופנוע לרוכב הממוצע, לא לאלופים. וראיתם, היה קטעים שהיה חסר את הכוח, נתתי גז עד הסוף ועדיין הוא לא עלה, הוא כאילו נחנק. מה שגורם לי לחשוב שאולי במי שעושה רכיבות כאלה יותר, אולי שווה לו להוסיף שן בגלגלי שיניים ובעצם לשנות את היחסים. בעצם הוא היה יכול לבוא בהילוך שני עם טורים יותר גבוהים. קיצר, הדברים היו יכולים לבוא לטובתו. מה עוד? אני רוצה להגיד שהמיגון רוח הוא אחלה, הוא לא הפריע לי בשטח, אבל כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, מי שישב הרבה, יכול להיות שזה קצת יותר יציק לו. אני שוב אגיד על שינויים שאני הייתי עושה, כמו שאתם רואים פה, אני הורדתי את המראות בתחילת הנסיעה כי פחדתי לשבור אותם. אז מראות מתקפלות, מומלץ בחום. מגני ידיים ממתכת, מומלץ בחום. האופנוע שקיבלתי אותו עם הברקס, עם ידית ברקס שבורה, וכנראה עם המגן ידיים היה ממתכת, יכול להיות שהוא היה שומר שם על הידית והיא בכלל לא הייתה נשברת. פגים, הייתי מחליף לפגים רלים רחבים יותר. בואו נגיד שזה לא היה לי מאוד מורגש, אבל הייתי כבר מחליף גם אותם. עניין הפילטר אוויר, הייתי שם פילטר אוויר רב פעמי, כי כמו שראיתם היום היה הרבה אבק, ו2-3 נסיעות כאלה והפילטר מסתם. עכשיו ברגע שיש לכם פילטר רב פעמי אתם יכולים לנקות אותו וסגרתם את הפינה, זה קצת התעסקות אבל לפחות האופנוע נושם ויש לו כוח. יכול להיות שזה שהיה חסר לי כוח היום, יכול להיות שזה הרבה בגלל שאולי כבר הפילטר מלא, כי האופנוע הזה כבר נסע לא מעט, הוא היה איתנו בטיול של KTM במדרגת חצרה, הוא אכל הרבה אבק, ויכול להיות שזה חלק מההשפעה. בעניין המצבי רכיבה, אהבתי את זה שיש 3 מצבי רכיבה, מבחינתי זה פלוס מאוד חשוב. בן אדם שנכנס לכביש, יודעים שאופנוע זה כלי מסוכן, בקרות. נכון שזה אופנוע קטן, ונכון שיש לו פחות כוח, ונכון שאולי פחות צריך את זה, אבל מה שזה נותן להרגשה הפנימית, זה לא פחות חשוב, וזה משאיר אותך במיינדסט. צריך לזכור שלמרות שיש בקרות, זה לא אומר שתמיד הוא יציל אותך. צריך להיות זהירים ולהשתמש בבקרות, וכמובן להיות ממוגנים. זהו, אני מקווה שאהבתם את המבחן הזה, המבחן הקשוח שעשינו לו. היו איתי 2 חבר'ה תותחים, יוני שאיתנו פה עדיין, כאן הלך לקנות לנו קצת ל30, וגילי הנבלה שחתך באמצע והעלה סרטונים שלנו נופלים, גועל נפש, חרא של חבר. אשכרה. זהו, אני מקווה שאהבתם, אני מקווה שזה נתן תשובות לשאלות. אני חושב שביחס ל-390 הישן עשו פה קפיצה משמעותית. אני כנראה הייתי הולך עליו, למרות שאי אפשר לדעת, אולי מתישהו יקראו לי לעשות גם מבחן על ה-CF 450 ואז מי יודע מה אני אגיד שם. וזהו, מי שקונה אותו בטוח שיהיה לו הרבה חיוך על הפנים, תהנו, אם יש שאלות למטה, אתם יכולים בקומנט, ויאללה חברים, ניפגש בסרטון הבא.